fortaleciendo el idioma. Tengo mucho optimismo por el futuro del pueblo mapuche y por el futuro de nuestra lengua. אנחנו עוברים מכאן ליבשת אחרת, ליבשת אפריקה, למדינת הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו. עמנו דוקטור בני פירסט מן החברה הגיאוגרפית. אתה מלווה צילומים מקונגו שאתה צילמת. ערב טוב לך, דוקטור פירסט. ערב טוב, יעקב. מדוע הקונגו הזאת? כי יש שני קונגו, שתי קונגו. נכון. אנחנו מדברים על קונגו הגדולה, הרפובליקה הדמוקרטית, היא המדינה הגדולה, יושבת על התוואי, על האגן של הנהר האדיר הזה, נהר הקונגו, השני באורכו באפריקה. החלק המזרחי שלה הוא מרתק. יש שם את שמורת וירונגה, שהיא שמורה, למעשה זה הפארק הלאומי הראשון באפריקה, כבר ב-1925. הקולוניאליזם, המלך הבלגי כבר הכריז עליה כפארק לאומי, בתקופה שעוד הציד היה מותר. אולי נראה את הצילומים שאתה מביא לנו, הנה. היכן אנחנו עכשיו? אנחנו נמצאים על אגם קיבו, בדרך מרואנדה אל גומה. גומה זאת העיר הראשית שם באזור. עד לפני כשנתיים וחצי היו שם הרבה מאוד מהומות. האזור עדיין לא שקט, ועדיין יש שם מתיחות פוליטית. זה קשור גם לג'נוסייד, לרצח העם שהיה עוד ברואנדה ב-1994. אבל קונגו עצמה עברה זוועות נוראיות. נכון, נכון. מישהו אומר, נהוג להגיד על קונגו שהיא ריכזה אליה את הרבה מאוד רוע שיש בעולם, אבל אתה יודע, היא יושבת על הר געש, תרתי משמע. כן. גומה מנסה להשתקם, ושוב, בשנתיים וחצי האחרונות יש כבר מגמה של השקעות בתשתיות ובתיירות, שזה בעצם אחד ממשאבי הטבע האדירים שיש להם, והעיר עצמה אמורה להיות השער למשאבי טבע האלה. קשה להאמין, דוקטור פירס, שקונגו שקטה, נוחה לתיירות. קשה להאמין, למי שמעט מצוי במה שקורה שם. נכון. מי שקרא ספרים על הארץ הזו, מי שלומד אותה, יודע שמדובר בארץ שעברה הרבה מאוד זוועות במאה ה-20, מלחמה ארוכה מאוד, הרבה מאוד הרוגים, אבל גם שם צריך לשמור על טיפה של אופטימיות. והאופטימיות נמצאת בתחום הזה שנקרא שמירת טבע וסביבה. כן, מיד אנחנו נראה את הצילומים, את צילומי הטבע הנהדרים שלך. הנה, אנחנו, לא אנחנו, הוא. אנחנו נמצאים פה בעלייה להרים הגבוהים של אזור וירונגה. שם נמצאים, זה המקום היחיד בכדור הארץ שבו נמצאות גורילות ההרים. זה מין נדיר מאוד. האמת שהיער עצמו מחולק פוליטית בין קונגו, רואנדה ואוגנדה, אבל החלק של קונגו הוא החלק הגדול והמשמעותי ביותר והמרתק ביותר. הם חילקו גם את הגורילות ביניהם? כן, הגורילות מחולקות ביניהם. זה היה שם לפני שהאדם הגיע, אתה יודע. ובכל זאת, הנה אנחנו פוגשים אותם. כן. זהות של 96-97% DNA למין האנושי. מה, כל כך קרובות אלינו? הן קרובות אלינו מאוד, תרתי משמע. יש שם גם בית יתומים. פה אנחנו רואים שמגינים על הצאצאים של אותם גורילות שהרגו אותם. מאיזה מרחק? באיזה מרחק אתה מצלם את הגורילות האלה? קרוב יותר מהמרחק שאני ואתה נמצאים כאן כרגע. והם חיים במשפחות של 20-30 פרטים, והביקור אצלם הוא חוויה מרגשת מאוד. כן, אנחנו רואים עכשיו את הגורילה המשתעשעת. למעשה אנחנו באים אליהם ורואים אותם בחיי היום-יום שלהם. משחקים, נפגשים, אוכלים. רוב הזמן הם עסוקים באכילה ומשחקים חברתיים. כן. זה הנה, העניין. הנה אני רואה גורילה אחת שחברנו המנוח מוטי קירשנבאום צילם אותה. כן. אני זוכר שהוא צילם נכון, אותה. נכון, נכון. כן. זה הכסוף הגב, הזכר הבכיר. הזכר הבכיר, כן. והתיירים מתעניינים בבעלי החיים. נכון. התייר המערבי מתחיל לחזור לקונגו. הייתה שם תיירות בעבר, אבל יש חזרה, כי מדובר בעולם מרתק באמת, ומשלמים הרבה מאוד כסף כדי לשהות שעה אחת בקרבה של הקופים האדירים האלה, הפרימטים האלה, והתוצאה היא רווחה לתושבים שם. נקווה שזה יימשך. צריך רק להבהיר שהגורילה איננה חיה טורפת, היא לא אוכלת בשר, היא אוכלת רק מן הצומח. היא לא טורפת, היא אוכלת רק צומח, היא אפילו לא שותה מים. את הנוזלים שלהם הם מקבלים מהעלים הצמחיים, הם פשוט לא שותים מים, הם מאוד ידידותיים. תמיד ישנה הבעיה של הכחדה של אותם בעלי החיים באפריקה. האם קונגו נזהרת בכך? קונגו בשנים האחרונות ממנה שם פקחים, והרבה מדע אקולוגי עוזר כדי לשמור אותם. האיום העיקרי עליהם זה האדם. אותן מיליציות חמושות שמתנגדות ורוצות להציג לעצמם יותר תועלת ורווחים.
מהשמורות האלה הם אלה שמאיימות על הגורילות בשני העשורים האחרונים. ועכשיו אולי נראה את הר הגעש. כבר הזכרת שקונגו יושבת על הר הגעש. אנחנו בדרך להר הגעש. נכון, פה אנחנו בתדריך לקראת העלייה להר הגעש שנקרא ניירוגונגו. זה השם שלו. אנחנו נמצאים למעשה על חלק מהשבר הסורי-אפריקאי, שגם ישראל יושבת אליו. אתה אומר, לא צריך להתפלא שיש שם הר געש. נכון. זה מאוד סמלי למקום הזה, וגם הגיאוגרפיה מרתקת שם, ואז אתה יכול לראות את העלייה. הרי הר געש האלה באפריקה הם פעילים. זה ההר שעכשיו הפעיל ביותר. פה אנחנו ממש צועדים והולכים על קרקע שהיא שרידי לבה. לבה שהתפרצה פעם אחרונה ב-2002. כן. וזה גרם להרבה מאוד פצועים שם. ופה אנחנו ממש זריחה בבוקר על חור בקליפת כדור הארץ, בור שאתה יכול לראות איך כדור הארץ נראה בתוכו, לבה שבוערת ורותחת. כלומר, הר הגעש הזה הוא פעיל בכל ימות השנה. מקדמת דנה. כלומר, האש הזאת שאנחנו רואים. האש והאשן והשריפות האלה והגלישות של החומר בתוך החור עצמו מבעבעות שם כל הזמן. פה אנחנו רואים, הנה התצפית מהצוקים, אתה בגובה של כ-200 מטר מעל הלוע, אתה מריח את זה, אתה חי את זה, זה מאוד מרגש. צריך לקוות שזה לא ימשיך כמו להתפרץ ולפגוע בבני אדם למטה, בעיר גומה. לפחות הצילומים הם ממש יפהפיים. תודה. תודה לך, דוקטור בני פירסט, על שהבאת את הצילומים הללו. תודה רבה לך. תודה. צניחה בממדי תיירות ליוון בשלושת החודשים הראשונים